תשאלו את ויקטור מה כולם תמיד אומרים במשפחתו. מדוע, איך ומה? מאמא תלמדו שאחרי כל עלייה יש נפילה. מדוע, איך ומה? אצלו במשפחה אומרים לחקור, ללא מכשול ומעט לא. וסבא שלא גם ללא מקום תמיד רוצה להיות איתו. קודם שילחית אותי. יש דרקונות ירוק שמנסה לראות שיקוי סמים. מדוע, איך ומה? וסבתא בונה חמת בשדות קשבים שסימו לחשים. מדוע, איך ומה? ואבא מאוהב לא רק במכונות, וזאת תכונת משפחתי. יש כאן הזדמנות לגלות סודות אם רק תביטו בתוכנית. אם משהו פתאום עקור, אז מכריזים מצב חירום. זה נשמע כל זה הקה, התינוק מתפוצץ. מה קרה לו, למה טוב? תשאלו את התינוק. למה? למה קמה וגמך? מהים הם מלוכים ברק ורע מתלקחים ויש גם שם שמים. סבתא הוא בסל, יודעים!